מתכון לוודקה קסומה, משקה שיקח זמן להכין, אבל בעתיד הוא יציל אתכם מגידולים סרטנים, מאומות, דלקת פרקים וכל החר הזה שיכול לגדול בגוף שלנו עקב המון דברים. אז יש לנו פה כלי זכוכית, ואנחנו נתחיל לשים פה דברים שאני רוצה להמיס עם ערק. ואחר כך אני אסגור את זה, אני אשים את זה, זה יעמוד אצלי בערך שנה, ורק אחרי שנה אנחנו נקבל את התרופה. אז, the first, ארמונים חברים. ארמונים, מה יש בארמונים? זה פריזהב, זה פריזהב. יש פה יוד, קטונים, אנטיבקטריאלים, אנחנו רוצים להמיס את הדבר הזה. אוקיי, כמובן הם שטופים, מיובשים וכולי. הלאה, יש לי קליפות של פסיפלורה, אוקיי? אוכלים את הפסיפלורה, קליפה זורקים, לא בבית ספרנו. אצלנו מרסקים ועושים מזה תמצית וודקה מאלפת. יש פה ויטמין C, חומרים אנטיסרטנים, חוזק, עוצמה, יכולת שיקומית של הגוף שלכם לאור, גידים, פרקים, כן? תסתכלו על הכמות. יופי, עכשיו אני דוחפת עם היד. סבבה? ממש ככה. הלאה. יש לי פה זרעים של לוטוס. זרעים של לוטוס, יש בהם אינפורמציה מאוד מאוד, קודם כל זה חלבון, אבל יש פה אינפורמציה של איך להישאר מלאך בתוך עולם של שטנים. תקראו, זה מציל חיים הדבר הזה. אוקיי? כל השאר אני אוכל... איזה דבר זה? אוקיי. אלון קליפה. אנטי דלקתי, אנטי סרטני, כוח, עצירות, מעיים. לכולם יש מלא דלקות מהמעיים, כל זה פנימה. למי שיש תקופות מעבר, גיל המעבר, מחזור קשה, חרדל, אנטי סרטני, גם אנטי דלקתי. למי שכואב פרקים, למי שיש כאבי ברכיים, פלפל חובה בתרכובת הזאת, חובה, מוריד חום, שוב פעם, מוריד דלקות. ברבריס, ברבריס זה סוג של פריאר ממחלקה של אלוהים, פשוט משקם הכל, יש שם חומר שיודע לעשות רגנרציה כמעט להכל. ועוד סוג של פלפל, וכמובן הל, הל שחור, חבל שאתם לא מריחים את הריח של ההל הזה, זה משהו מטורף. כפי שאתם מבינים, זה הולך להיות בומבה. ולסיום, נשים תרופה אנטי-דלקתית הכי חזקה, נחשו מה זה, נכון? זה הגרעין של אבוקדו, וכמה בלוטים. גם אנטי-דלקתיים, כמובן אלוה ורה, משקם, מחיה, מרפא. אתם מבינים איך מכינים וודקה? לא קצת חומר והכל וודקה, אלא הכל חומר וקצת וודקה. זהו, עכשיו אני מתחילה למלא את זה בערק. אסגור את זה עם ניילון מוצמד שלא ייכנס חמצן. אחר כך אסגור עם זה עם נייר כסף שלא ייכנס אור. ונשים בצד לעמוד שנה. ורק אחרי שנה... יהיה לתרופה. רק אחרי שנה, צריך סובלנות. ואם אתם מופתעים, זה לא השיא שלי. פעם הבאה אתם תראו איך אני עושה וודקה על בסיס אלוקות, שהיא גם אנטיסרטנית. אוקיי, אנחנו צריכים פה להזיז טיפה חומר, כדי שהכל יחלחל. יופי. מעולה. כל זה יתפורר בהמשך.
נוכל גם לרסק ולסנן. כמובן, לא שותים איזה כוסות, כן? כמה טיפות ביום? לא. לעטוף בניילון נצמד, לעטוף בנייר כסף, ולשים בפינה חשוכה. יש לכם תרופה שבשום בית מרקחת לא תצליחו להשיג. נגיד כל הבעיות. מעלים חום, הרעלה, דלקות, מיומות, הכל. שלכם בהצלחה, ממני באהבה, תנית פבר.